המבנה הזה של פירוד וייחוד, של ייחוד שגם יוצר המשכה של הברכה האלוהית, השפע האלוהי למטה, משפיע בצורה מאוד עמוקה גם על תפיסת ההיסטוריה של המקובלים. אנחנו בינתיים דיברנו על תפיסת ההתגלות, תפיסת האדם, תפיסת המצוות. רוצה לדבר על תפיסת ההיסטוריה. תפיסת ההיסטוריה במונחים שבהם העולם היהודי מארגן את הזמן האנושי. גלות, גאולה. והראייה הרגילה, הייתי אומר במונחים קבליים, פני השטח של המסורת, לפני ההבנה של המימד הסודי, הסימבולי, הנסתר של הדברים. שגלות היא התרחקותו של העם מן האל, האל ששולח את העם, מסתיר את פניו. והגאולה היא השיבה, החזרה של העם, עם ישראל לארצו. יש פה איזה תהליכים של גירוש ושיבה. ההיסטוריה היא בעצם זירה של היחס בין האדם והאל, של היחס בין ישראל והאל. כשהזירה הזאת היא זירה של עונש או הגליה ושיבה. התיאור הזה בעולם של המקובלים מקבל פשר עמוק יותר, חי יותר, בתוך האלוהות עצמה. כשגלות, כמו שיבה, היא תיאור של מצבי המידות האלוהיות ביחסם אחד לשני, ובעיקר מעמדה של השכינה. גלות היא בעצם ההתנכרות של האלוהות אל עצמה בתוך עצמה, גלות השכינה. אגב, אחד הסמלים העמוקים ביותר של השכינה זו כנסת ישראל. השכינה היא כנסת ישראל. היא שוכנת בישראל, היא המימד האינטימי של האלוהות בזיקה לישראל. והשכינה גולה. כשהשכינה גולה, לא הכוונה כמו בספרות המדרש, שיש איזו אמפתיה של האישיות האלוהית עם ישראל, שהאל גולה עם ישראל, אלא שמרכיב אחד באלוהות נפרד מן שאר ההוויה האלוהית. האלוהות עצמה נמצאת במצב של ניכור עצמי. השיבה של ישראל היא בעצם שיבת האל או שיבת השכינה אל עצמה. במונחים, אם נרצה, יותר אירוטיים, זאת האישה ששבה אל הזיווג שלה, אל האחדות שלה, אל המצב ההרמוני של האהבה. יש לנו, אגב, בצורות יותר רדיקליות של מחשבה דתית, היסטורית, תיאורים מאוד עמוקים של הרמב"ן, שאנחנו כל הזמן חוזרים אליו כאחד מחשובי והוגי הדעות המרכזיים של הקבלה. שהתנועה הזאת, ההיסטורית, היא בעצם משקפת את חיי האלוהות עצמה. מה שיקרא אצלו סוד היובל, סוד השמיטות. דהיינו, אמרנו שהאלוהות עצמה, שנאצלת מן האפיסה המוחלטת מן העין, היא יוצאת החוצה וחוזרת פנימה. בעצם תהליכי הזמן הם תהליכים של יציאה ושיבה, יציאה ושיבה. יש פה תנועה מתמדת, כשההיסטוריה האנושית היא בעצם שיקוף של הדינמיקה הפנים האלוהית, הדינמיקה הנושמת הפנים האלוהית. כך אחד מיתרונות, אם נרצה, של השיטה הקבלית, או אולי העובדה שהיא קנתה לה אחיזה, לא רק באליטה היהודית, הלמדנית, לא רק אצל בעלי הלכה או בעלי מחשבה יהודים, יהודי חן, חוכמת נסתר, אלא שסחפה את היהדות או מרכיבים קהילתיים עמוקים, זה בזה שהיא הקנתה לתהליכים ההיסטוריים הארציים של גלות, גאולה, מימדים הרבה יותר דרמטיים, פנימיים,
של החיים האלוהיים עצמם, שבו תפקידו של האדם כסובייקט היסטורי מתעצם, בגלל שבידיו גם להפריד או לקרב את החיים הפנים אלוהיים האלה. כך שיש לנו פה ראייה אחרת, חדשה, של מונחים של ההיסטוריה האנושית, גם בתפיסת של היחס הדתי שלה, כשיקוף של החיים הפנימיים של האלוהות. בטקסט מסוים שהרמב"ן מתאר בפירוש התורה, שבה האל פונה לבני ישראל בגלות מצרים, ואומר להם, וזכרתי את בריתי, אומר למשה, כן, אני אבוא וזכרתי את בריתי, את יצחק, יעקב, אברהם, יצחק ויעקב, את יצחק, את אברהם, את יצחק ואת יעקב. והרמב"ן שם לב שלא נאמר פה, זכרתי את בריתי עם אברהם, עם יצחק ועם יעקב. הוא אומר על דרך הסוד, זה האל עצמו שזוכר את מרכיביו האבודים, שאוסף אותו אליו. אנחנו יודעים אגב שחלק ממה שזיכרון עושה בזהות האישית שלנו, כן? זיכרון הוא בעצם הצירוף של נידחי הנפש של התודעה. אז יש פה מערכת באמת סמלית מאוד עמוקה של תפיסת עולם דתית, היסטורית חדשה. אנחנו רואים אם כך שיש תמונה קבלית שפורצת או מופיעה במאות ה-12 וה-13, שמייצגת תפיסת אלוהות חדשה, שמקרינה על כל מושגי היסוד של הדת היהודית, התורה, ההתגלות, האדם, המצוות, ההיסטוריה, ומפעימה בהם איזה כוח חדש שמחיה אותה, שיש לו עוצמה, שהוא קונה לו אחיזה בזרמים מאוד מרכזיים של המחשבה היהודית. כשמתנגדיו, ואגב יש לו לא מעט מתנגדים, באים בעיקר מהזרם הפילוסופי, שדיברנו עליו לא מעט. רואים בו מרכיב עמוק של כפירה, בשני מוקדים שצריך לדבר עליהם. המוקד הראשון זה הפגיעה באחדות. האל האחד הזה הוא כבר הוויה מורכבת. כן, באחד הביטויים היותר חזקים של אחד ממתנגדי הקבלה החריפים, מאיר בן שמעון, מפרובנס, הוא אומר, הנוצרים, הנצרות שמאמינה בשילוש, שהיא פוגעת באחדות, היא פחות פוגעת באחדות מן המקובלים שמדברים על 10 ספירות. להם יש רק 3. יש פה איזו הרגשה שנכנס איזשהו מרכיב של ריבוי, שכמובן המקובלים מתמודדים איתו, כי הם טוענים שזה ריבוי בתוך אחדות וכו'. ומרכיב השני, שהיום דיברנו עליו, אולי אפילו 2 מרכיבים נוספים, זה בעצם תפיסת המצוות התיאורגית, שהמצוות פועלות על האל עצמו, והזיקה האינטימית, נגיד, בין נשמת האדם והאל עצמו, שבו האדם מקבל איזשהו מעמד, אם נרצה, מיתי, ביכולות שלו לפעול על האלוהות ובאלוהות עצמה. כך שיש לנו תמונת עולם כובשת ועוצמתית, שמעמידה מול מאמיניה, שמציבה למאמיניה ולמקבליה עוצמות דתיות חזקות, ומטילה את מתנגדיה לפולמוס מאוד חריף, שרואה בה איזה מין תנועת כפירה פנימית, שחודרת לליבה של היהדות עטוית מעטה סוד. והיצירות האלה,
הגדולות של ימי הביניים, הזרמים האלה הגדולים של ימי הביניים, הפילוסופיה והקבלה, עומדים בעימות מאוד עמוק אחד עם השני. אנחנו צריכים לשאול בשלב הזה שאלה אחרונה ונוספת, מה משותף לתנועות האלה? ואפשר לדבר על כמה מרכיבים משותפים שעדיין הופכים אותם לתנועות בתוך אותה מערכת תרבותית דתית. המימד הראשון זה שתיהן שומרות על הפרקטיקה היהודית. דהיינו, יש פה נאמנות למצוות, שאחרי הכל אתה יכול להגיד, תשמע, כל עוד יש מרכיב של אחיזה בפרקטיקה משותפת, מה אכפת לנו אם אתה חושב שזה לשם ייחוד קודשא בריחו ושכינתו, ואתה מחבר פה את השכינה עם היסוד וכו' וכו', או אם אתה חושב שזה מתקן את נפש האדם והופכת אותו ליצור יודע אמיתות ומשלים וכו'. כל עוד הפרקטיקה אותנו משותפת, היהדות יש לה מרכיב עמוק של פרקטיקה. במובן הזה היא יכולה להיות מאוד גמישה בתמונות מחשבתיות אחרות שהן באמת נוגדות באופן עמוק אחד את השנייה. אז קודם כל יש את הפרקטיקה. אגב, במציאות המודרנית המצב הזה משתנה לחלוטין, כי המעמד של הפרקטיקה עצמו, או הנאמנות הבסיסית, העקרונית לפרקטיקה, כבר עומדת בסימן שאלה. הדבר השני שיש לנו, זה הפרשנות. פרשנות, דהיינו, שלא משנה מהם ההבדלים העמוקים בהקשרי החשיבה האלה, הם מצדיקים, צורות הצידוק שלהם הן משותפות. דהיינו, הן מופיעות כפרשנות של הטקסטים הקנוניים, המקובלים, על הקהילה כולה, שזה המקרא וספרות התלמוד והמדרש. גם הפילוסופיה, גם הקבלה, מציגים את עצמם כפרשנות. אגב, גם פה, וזה מעניין, חלק מהשבר של המחשבה היהודית המודרנית, תהיה אובדן אולי של איזו פרקטיקה משותפת, אבל גם אובדן הנחה שיש מקורות סמכות קנוניים, שבהם כדי להצדיק תמונת עולם או פרקטיקה, צריך להציג אותם כפרשנות של מקורות הסמכות האלה. אבל אסור לנו להקל ראש בעובדה שמקורות הסמכות הקנוניים האלה עדיין יוצרים שפה משותפת של עולמות כל כך מנוגדים אחד מהשני. הדבר אולי השלישי שמשתף, וזה הייתי אומר אולי אי נחת משותפת, גם של הפילוסופיה וגם של הקבלה, עם העולם המקראי, חז"לי, תלמודי, שבו בעצם אפשר להסביר את כל החיים הדתיים במונחים של מערכת יחסים פרסונלית בין האל ובין עמו. התמונה הזאת הולכת ומאבדת את האחיזה שלה, אפשר להגיד במובן מסוים גם הקבלה וגם הפילוסופיה, במרכיבים מסוימים שלהם. מנסים למצוא הקשרים סיבתיים, או נרצה לזה ככה, הישות מחליפה את האישיות. ככל שנעמיק, הנה ראינו למשל את ההסבר שרבי עזריאל נותן לתפילה ולנבואה. זה כבר לא היחס הבין אישי, בין האל שמדבר אל האדם, ובין האדם שמדבר אל האל ומשפיע אותו כמו בתפולה. יש פה כבר, הייתי אומר, מכניקה, פעילות סיבתית, הקשרים סיבתיים. אפשר להגיד במובן מסוים, יש פה ניצחון של הטבע, או ניצחון של קטגוריית הטבע. כמובן שהתמונות הסיבתיות הן מאוד שונות, במערכות שונות, אבל יש פה איזה, אפשר להגיד ככה, הנה שתי תנועות שמציגות את עצמן, כחושפות את רובד הסוד של היהדות, ככל שנעמיק יותר ויותר בסוד, אפשר יהיה להגיד, ככה מרכיבים הפרסונליים של האלוהים יטשטשו יותר ויותר. כך שימי הביניים, ואנחנו עוד נעסוק בשלבים נוספים של המחשבה הקבלית, גם בימי הביניים וגם קצת יותר מאוחר, מעמידים בפנינו, אפשר להגיד, שני זרמים שמזעזעים את העולם היהודי מבפנים, שמקנים לו תנופה אדירה, שפותחים אותו להקשרי חשיבה חדשים, שיגדירו את תולדות המחשבה היהודית מכאן ואילך, שיש להם מרכיבים משותפים שחלק מהם
ייעלמו או יעוררו בכניסה של העולם היהודי אל המודרנה.